לא, זה לא סרט אימה, ויונתן לא מנסה להפחיד אתכם. זה מגלגל את הלשון. ולאלה שצוחקים, זו גם לא קומדיה. לא. זוהי עצלנות אקטיבית. ועכשיו יש גם ספר, מפרי עטו של יונתן בן צבי. עצלנות אקטיבית, פירושה כמובן בלשון סגי נהור בבדיחות הדעת, שלמרות שאתה עצלן, אתה עושה איזושהי פעילות. זה סוג של פעילות גופנית, התעמלות, שתפקידם בצורה מסודרת ובסדר מסוים להזרים דם בכל עברי הגוף, וכידוע, הזרמת דם היא גורמת לחילוף חומרים טוב. אחד הדברים הכי חשובים זה ללב, כי זה גורם ללב להכריח אותו לעבוד. זו התעמלות? נשמע מוזר, אבל כן. איך כל זה התחיל? ומה הקשר בין אישון סיגריה במשרד לבין לוחמים קוריאנים מחוספסים? עסקתי בפעילות גופנית שהייתה הליכה. נקעתי פעם אחת את הברך בזמן הליכה בצורה יותר מרגילה. זאת אומרת שמקשה להמשיך ללכת, חיפשתי פעילות אחרת. ומצאתי איזשהו סוג של פעילות שמי שמביא אותה, מביא אותה בשם איזה הוראות ללוחמים קוריאנים ויפנים. ושם התפתחה איזושהי פעילות גופנית לא בזמן הקרב, אלא אחרי הקרב. שאז על הלוחם לשמור על יכולות גופו. מדובר בכמה סדרות של תרגילים לידיים, לרגליים, לפנים, לגב ולעוד כמה איברים בגוף. והכי חשוב, הכל אמנם על המקום, לא צריך לרוץ ולא צריך לקפוץ, אבל הכל על המקום. אפשר להתעמל תוך כדי עבודה במשרד, תוך צפייה בטלוויזיה וכדומה. למשל, הצוואר זה דווקא קל מאוד להדגים, כי זה אלה הם הצורות העיקריות מסביב, קדימה והצידה. כל התנועות האלה באות לידי ביטוי במשולב עם תנועות אחרות. שרירי הפנים, זה נראה ככה. ומלהפך. ואפילו בעיגול, כאילו מהצד ופנימה, ולהפך. וזה עושים מספר פעמים די נחמד, עשרות פעמים. יש סדרה של שבע נשימות. על ידי זה שאתה מכריח כל אונה לנשום לבד ולמלא אותה כמה שאתה יכול, אתה בעצם מפתח את כושר הלב ריאה. כל הנשימות הן דרך האף, וכל השאיפות, פליטות האוויר הן דרך ה... זה גם מרעיד את הלחיים, זה מפעיל את הלשון. צריכים להתאמן כ-40-45 דקות על מנת לעבור את הכל. הספר שיונתן כתב מפרט את כל התרגילים לעצלן האקטיבי, מאותר באיורים משעשעים, וכמו שיונתן מציין בגב הספר, מראה לנו את הדרך להפיק הרבה מן המעט, ללא כל צורך במנוי למכון כושר. אני שמח אם אנשים מעיינים וקולטים משהו, ונוכחתי שמי שעיין וקלט תמיד ניסה משהו. את הספר ניתן למצוא בסופר המקומי, אצל יונתן וברשת צומת ספרים. רוצו לקנות.